אנשים כאן מאור בעוד סרטון חדש. היום אנחנו הולכים לעשות סרטון מגניב. כמו שאתם רואים, אני גם בצ'יטים וגם באמיתי. כמו שאתם יודעים, אין סיכוי שיש לי כל הדמות והם ככה רק בכמות כזאת, אז זה אומר שזה צ'יטים. הנה, וכמו שאתם רואים, פה זה ברול סטארס אמיתי. הנה, מגפיק הכל. זה נחשב ברול סטארס אמיתי. כמו שאתם יודעים, וואו! וואו, וואו! מה זה? כמה קיבלתי? וואלה, קיבלתי פה הרבה. וואלה, באמת מועדון ישראל משחקים במגאפיק הרבה. מועדון ישראל משחקים במגאפיק ממש הרבה. אומייגאד, זה נכנס לי לבית המטלה. זה, פה נבחר דמות. אתם יודעים מה? אני לוקח את בייר. חברים, תגידו לי אם נהנתם מהסרטון, אז יאללה ביי.